עכשיו באה מלחמת שש ימים, ומדינת ישראל פתאום הפכה למנגנון של שלטון יהודי אלים על עם אחר. ולמעשה, מאז אין לה בכלל פונקציה אחרת מאשר לקיים את השלטון הזה. לזה מוקדשים כל הכוחות, גם המטריאליים, אבל גם כל הכוחות הרוחניים, כל האינטרסים, כל הבעיות, כל הדאגות, כולם מכוונות לדבר הזה. תוך התעלמות גמורה מכל הבעיות של העם היהודי בכללו, וגם של העם במדינה הזאת. בעיות החינוך, בעיות היחסים הדתיים, אפילו בעיית הבריאות הציבורית. בני שכל הכוחות, גם כל הכוחות הנפשיים, מגויסים למטרה הזאת. אחת הכותרת, ארץ ישראל השלימה. החזון העיקרי.